שחררתי. לא נורא, בואי תנסי זריז. טוב, אני אסביר איך כל דבר נמצא, אבל נעשה את זה זריז, כי אני פשוט נורא ממהרת, טוב? אז אם את רוצה לשים מוזיקה שם, נמצא השלט של המערכת, את יכולה להפעיל. אמא שלך אמרה לי שיש לך המון שיעורי בית, נכון? אז את יכולה לעשות אותם שם בסלון. זו פעם ראשונה שלך כבייביסיטר, נכון? כן, אבל אני ממש טובה ילדים. שמחה לשמוע, כי בר קצת רגישה. זה בסדר, גם אני קצת רגישה. אוקיי, אז שם נמצא המטבח, אם אתן רעבות אז יש אוכל במקרר. טוב, ואם אתן צריכות משהו אז פשוט תתקשרי אליי. טוב, והחדר של בר נמצא פה, הראשון, היא מתה כבר להכיר אותך, אז את יכולה ללכת אליה, טוב? כן. כן, אני בדרך. אני בדרך, טוב, ביי. גברית, זה היה לא קל. טוב, אז תשחקי איתה קצת ושלא תלך לישון מאוחר, טוב? כי פשוט יש לה יום ממש ארוך מחר. טוב, ביי, ביי. היי. יו, איזה קטע, גם לי היה בולסט כזה שהייתי קטנה. בואי תשבי איתנו, אנחנו עושות מסיבת תה. סבבה, אם לא אכפת לחברים שלך. הם אומרים שאת נראית נחמדה והם ישמחו לשבת איתך. תודה. לימון או חלב? חלב בבקשה. בחירה מצוינת. איך את תהי? את נהדר, תודה רבה. תראי מה אבא קנה לי ליום הולדת 7. למה את מחייכת? סתם, זה חמוד. לרקוד זה חמוד? כן. את רקדת עם בנים כבר? לא באמת. מה, אין לך חבר? יש לי. אז למה לא רקדת איתו? סתם לא יצא. כבר התנשקתם? יו, תראי מה השעה. הבטחתי לאמא שתלכי לישון מוקדם היום. אבל אני כבר בכיתה ב'. נכון, אבל מי שלא ישן, לא גדל. וחוץ מזה, יש לי הרבה שיעור הבית. בואי. פעם ראשונה שלי ואני מתה מפחד. סליחה. מה אתה עושה פה בכלל? סתם, רציתי לראות אותך. אמרתי לך לא לבוא. איך אתה בכלל יודע שאני כאן? שאלתי את אמא שלך. תשמעי, ממש קר לי. את יכולה להכניס אותי? תגידי, יש מצב ואני אשים מוזיקה? כן, אבל בשקט. אני לא ממש יודעת איך. בסדר, בואי, אני אדריך אותך.
דיברנו. בצי! בר, די, נו, זה ממש ילדותי מצידך. נו. מה קרה? אני לא מוצאת את הילדה. היא בטח סתם משחקת איתנו. סתם מוחצת. די, נו, תעזור לי. איך לא הבנה? בר. נו, עזבי את זה, היא בטח תבוא לבוא בקרוב כדי לחפש אותנו. נו, בואי. בוא קודם לחפש בקומה אחריות שלך. היא סתם תשומת לב, ילדה קטנה, בדיוק כמוך. מה? מה? כל העובדה רק מנסה שיקרה לנו משהו, את כל כך ילדותית ולא זורמת. בול כמוה, את בטח עצמך. אני בכלל הזמנתי אותך לפה, וכל מה שאתה עושה בהרצאות מתלונן. אתה עושה את מה שבא לך ולא חושב עליה על אף אחד אחר. אתה בכלל עוזר לי. אנחנו לא צריכות אותו, אנחנו נדאג לעצמנו. יש כאן עוד מישהו? בר. בר. הכל בסדר? בר. בר. בר, תדברי אליי. לא יודע.
טוב, בואי לחדר, בואי. בסדר? נראה כאילו עבר עלייך משהו. בסדר. סליחה שלחצתי אותך. לילה טוב.